כן, אנחנו יש לנו פרשת ויצא. נראה קצת. כן, ויצא יעקב. אז יש לנו בעזוב הקדוש. זוהר אומר, ויהי, כן, יעקב אבינו הלך ללבן, התחתן והוליד את השבטים, אחרי כל מה שהוא עובר שמה, ואיך הדרך שלו חזרה מגיעה לארץ ישראל. אומר הפסוק, ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף, אמר רבי אלעזר, אומר זוהר הקדוש פה, מה ראה יעקב אבינו ללכת לדרכו כאשר נולד יוסף בלבד? וטרם שנולד יוסף לא רצה, לא ביקש עדיין לחזור. אלא ביארנו שהרי ראה שנולד סתנו של עשיו, בואו ראה. זאת אומרת, כמו שאומר הפסוק, אנחנו רואים את זה בהפטרה, שיוסף הוא המתנגד והשורף את עשיו. ואומר, בואו ראה, יוסף השלים מקומו אחרי יעקב. יוסף הצדיק היה במדרגה של שלמות אחרי יעקב. יעקב אבינו זה מידת תפארת, ויוסף זה היסוד. הם על אותו קו, כן? זאת אומרת שכל הספירות הולכים, חכם, לא משנה, כן? סוכר? לא. חכם בגד דתי. זאת אומרת, הקווים של הספירות זה חוכמה, חסד, נצח. נצח. לא, זה מתחלק לשלוש, חוכמה, חסד, נצח, זה על אותו קו, זה אותו דבר. חוכמה, חסד, נצח, נצח זה חלק מחסד, זה, כל זה על אותו קו. בצד השני, בגבורה, זה בינה, בגה, בינה, גבורה, הוד, הוד זה גבורה שבגבורה, זה בא מאותו קו. החוכמה בין הדעת זה מתחלק לשלוש קווים, חוכמה, בינה, דעת. זה מתחלק לקווים. הקו האמצעי זה דת, תפארת, יסוד. דתי. ככה זה עובד. בסדר? דתי. כן. אז זה אומר לך שיעקב אבינו משלים, יוסף משלים את יעקב. כי זה מידת התפארת ויוסף מתחתיו זה משלים אותו ביסוד. כמן שראה יעקב שהשתלם הגוף, ביקש הגוף ללכת לדרכו, ועם כל זה, השלים בנימין את המספר שרק בו השתלמו 12 שבטים. זאת אומרת, בנימין זה חלק מיוסף, זה גם חלק מספירת היסוד, זה כמו עטרת היסוד, גם בנימין הצדיק הוא חלק מספירת היסוד. ואם תשאל, וכי לא ידע יעקב שעד עתה לא השתלמו השבטים, אף על פי שנולד יוסף, מפני מה לא ימתין עד שיוולד בנימין? והשתלמו השבטים. תודה רבה. כן, זכה למצוות. כן? אז אם כן, אז הוא ידע שיש 12 שבטים. אם יש 12 שבטים, אז למה הוא לא חיכה שיגמר ויוולדו 12 השבטים בחוץ לארץ, שם אצל לבן, ואז הוא יחזור? אומר הזוהר הקדוש, רצה יעקב אבינו שישרה אליהם התיקון בשלמות. וזה צריך להיות דווקא בארץ ישראל. השלמות הזאת של 12 שבטים צריך להיות דווקא בארץ ישראל. למה? כי ברגע שנולד בנימין, אז נהיה 12 שבטים. 12 שבטים זה 12 בקר שבעולם הבריאה, שכנגד זה עשה שלמה המלך, את הים של שלמה, עם 12 בקר. זה כנגד עולם הבריאה, שעליו לרמוס יש את עולם האצילות שמעליו. אז רחל, ברגע שנגמרו 12 השבטים, רחל הייתה חייבת למות. ולמה רחל מתה? בגלל שהיא צריכה עכשיו להפך להיות ספירת ה-12, הפרצוף ה-12, שבעולם האצילות שזה רחל, שהוא משפיע שפע והערה רוחנית ל-12 בקר שבעולם הבריאה. כל עוד שלא הגיע ה-12 היא יכלה לחיות. ברגע שזה הגיע השלמות של ה-12 היא הייתה צריכה להיפטר, ולהפך להיות חלק מהשכינה. רחל זה השכינה. ולכן אז היא נפטרה. עכשיו אומר, בואו ראה, אמר רב יהודה, בואו ראה תמימותו של יעקב, שלא רצה ללכת אלא ברשות לבן. יעזור קורא לזה תמימות. אתה רואה בן אדם
נוחל מולך, מרמה אותך 100 פעמים, 10 מונים, 10 פעמים כפול 10, ואתה מבקש ממנו רשות ללכת. עם מי יש לך עסק? אומר, אבל זה היה תמימות ושלמות של יעקב, בכל זאת מצידו להיות מושלם. למרות שמתעסקים איתו ברמאות ובנוכלות, אבל הוא את השלמות שלו עושה. ואם תשאל אם ככה בפעם האחרונה, בפעם השנייה, למה לא הלך ברשותו? אז שיבקש רשות. אז הוא ידע כבר שהוא לא ייתן לו את זה. התיירא יעקב שלא יניחנו. והוא פחד שאם הוא יעקב אותו, ואז מה יקרה? בנימין יוולד בחוץ לארץ, ואז רחל תיפטר בחוץ לארץ, וזה חסרון גדול. וכל זה חייב להיות בארץ ישראל, בארץ הקודש. והכן כיוון שראה שהגיע השעה שיוולד בנימין, ויברח הוא וכל אשר לו. ואז כיוון שנולד בנימין, נתקשרה השכינה בכל השבטים. לפני זה לא הייתה שכינה עם כל השבטים. ככה התקשרה השכינה בכל השבטים, ולקחה את הבית עם כולם. ויעקב היה יודע בסוד החוכמה, שכאשר השתלמו 12 שבטים, השכינה תתקשט ותתקשר עמהם. ורחל תמות, והיא תיקח את הבית, היא תהיה השכינה ששורה בבית הזה. בואו ראה שכך למדנו. עולם התחתון היה ראוי לו ליעקב כמו שהיה ראוי למשה. אלא שלא יכלה עד שיהיו 12 שבטים בבית להתקשר בהם. ואז רחל נדחתה ולקחה היא את הבית עם כל השבטים ונעשתה עקרת הבית. וזהו, משה הביא עקרת הבית בוודאי. כן? אז לכן ליעקב אבינו עשה את הדבר הזה. שמע רשב"י את הדברים של רבי יהודה ואמר לו שהדברים שלו כולם נכונים. וזה עולה על הכל. ואם תשאל למה לא הלך לדרכו מיד, אלא כל זמן שרחל לא נתערבה בנימין התעכב שם, כיוון שהגיע הזמן שבנימין ברח ולא ביקש רשות, כדי שלא להתעכב שם, והתחבר יעקב עם כל השבטים במקום שלא נצרח, שזה בחוץ לארץ. רבי אבא פתח וילך משה, וישוב על יתרו חותנו. בואו משה רועה צונו של יתרו. חותנו היה. ומדורו היה עמו, גר אצלו. וכאשר ביקש ללכת, לא הלך אלא ברשות שלו. אומר יעקב, שהיה איש תם, ומדורו תמיד היה עם לבן, לא כמו משה, שזה רק היה חמיב. מפני מה לא ביקש ממנו רשות, אלא אמרו שלא יגלגל לבן עמו גלגולים שיהיה נשאר שם. שבתחילה אמר לו, וגלגל עמו גלגולים ונשאר שם. ואתה נתיירא ממנו. אבל יתרו לא כך היה אצל משה. ולפי שלבן מחשף היה, ומעשיו הכל היה בכשפים, ואתה לא רצה יעקב להתעכב שם, ולכן לא רצה להגיד לו את הפעולה הזאת שהוא בורח, כדי שהוא לא יצליח לעצור אותו בשביל הדבר הזה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ויאמר, כן. אומר נקבה שכרך עליי ואתנה. מי זה? לבן בא ליעקב. אומר לו, אחי, אחי, אתה בבא ואתה נחנם. אגיד לי מה משכורתך. כן, בגלל שהם אחי, משפחה, עובדים בחינם. מה קרה? אומר לך, לא אדוני. אומר, שמעתי שאתה אחי ברמאות. כמו שאמרה רחל, אמרה לו ליעקב. ורחל הזהירה את אבא שלה. אמרו, נראה לך טעם טעם, אבל... הוא קוראים לו יעקב, הוא יודע להינצר מרמאים. אז לכן, תיזהר ממנו. אמר לו, שמעתי שאתה אחי ברמאות, אגיד לי מה משכורתך. החינם הזה שאתה עובד פה לא מצא הן בעיניי. לך תדע איזה תיק יום אחד אתה תפיל עליי ואיזה תביעה יהיה פה. תגיד לי, דבר ברור, תעשה הסכם ברור, ואחר כך אני אשחק עם ההסכם כמו שאני רוצה. אבל בשלב זה נקבה שכרך עליי ואתנה. בא זוהר הקדוש, תשמעו מה זוהר הקדוש אומר. הסיטרא אחרא תמיד יחפש ויראה בצד של הקדושה כאילו יש לו חסרון וכאילו הוא הסיטרא אחרא. ואומר לבן ליעקב, אומר רבי יצחק, רשע הוא אמר, אני רואה שיעקב לא יסתכל אלא בנקבות.
ובשביל זה הוא רוצה לעבוד אצלי. וזה הוא אמר נקבה, מלשון נקבה, הלא נקבה שהיא שכריך כבתחילה ואתנה. אזמור לי איזה נקבה הסתכלת בה ואתננה ותעבוד אצלי בעבורה. כן, עשה אותו קל שבקלים, אמר לו, נתת עיניים על הבנות שלי, על איזה נקבה אתה רוצה לעבוד, מה הסיפור? ויאמר יעקב, לבן? איזה יהודי, נוכל שבנוכלים, כן? אומר, אם אתה רואה יהודים נוכלים, תדע לך זה בא להם מהתורשה, מסבא שלהם. יש להם סבא, קראו לו לבן, מה לעשות? ככה אבא היה אומר. ואמר יעקב, לא תיתן לי מאומה. אמר יעקב, חלילה, כל מה שעשיתי לשם כבוד המלך הקדוש עשיתי, ולא לתאוות גופי, ולא תיתן לי מאומה, אין רצוני בזה. אם תעשה לי הדבר הזה, אשוב ואראה צונך אשמור. זאת אומרת, מיד הוא התנתק מזה ואמר לו, מה שאתה חושב, דברים כאלה מגושמים, אני לא בקטע הזה בכלל, זה לא הכיוון שלי, אבל בכל זאת אני רוצה את הבת שלך. כן? יעקב אבינו היה בקדושה עצומה, וכמו שכתוב, אבא את אשתי אחרי 7 שנים שהוא עובד, אבא את אשתי ואבוא אליה. אומר רש"י, והלא קל שבקלים לא מדבר ככה. למה היה צריך לדבר ככה? אלא בגלל שהוא היה כבר מבוגר והיה רצה להעמיד שבטים. נשאלת השאלה, אז מה? גם אם אתה מבוגר ורוצה להעמיד שבטים, מדברים יפה. אותו דבר, אפשר לדבר יפה, למה צריך לדבר ככה? אומר הרבי הגדול, רבי ישראל מרוז'ין, הוא בעצמו היה כזה. אומר, כדי יעקב אבינו היה בשיא הקדושה, הוא היה דמות דיוקנו כדמות אדם הראשון, הוא היה הגלגול שלו, התיקון שלו. והחטא הגדול של אדם הראשון זה 130 שנה שהוא פירש מאשתו, כמו שהגמרא במסכת ירובין מספרת דף י"ח, והיה מוליד, והיה כל הזמן יצא לו בלי דיעתו, כן? מסביר הראשית חוכמה הוא כנגד הזרע מפין שכל הזמן מוציא שפע, ולכן היה יוצא לו זרע לבטלה. האדם הראשון בא לתקן, יעקב אבינו בא לתקן את זה. ולכן הוא מעיד על עצמו ואומר, כוחי בראשית אוני, שהטיפה הראשונה של ראובן זה הייתה הטיפה הראשונה שלו. יעקב אבינו היה רוחני לגמרי. הרוחניות של יעקב באה לו לא רק לבד, אלא זה בא לו בתורשה. מדובר פה על קדושה מעל קדושה, אברהם אבינו בגיל 100, מזוכח. מה? כן, יעקב אבינו לא נהיה אף פעם, אל תדאג. כן. יעקב אבינו, יש דבר כזה, תורשה של האבות, זכות האבות. אברהם אבינו קידש וזיקח את עצמו בגיל 100, וגם אחרי הברית מילה, ואחרי כל 10 ניסיונות, וכן, 9, ואז הוא מולד את יצחק. יצחק גם כן, בגיל 60 בלילת אותם, בזיקוח הגבוה ביותר. יעקב אבינו פה מתחתן בגיל מבוגר מאוד, וגם כן שומר על עצמו בקדושה, והוא יכול להעיד על עצמו, שעוד אף אחד לא העיד על עצמו, שזה הטיפה הראשונה שלו. כדי שיהיה לו אפשרות לגשת לאישה, הוא לא היה מסוגל. זה היה בשבילו קושי עצום. לא היה אפשרות פיזית לדבר הזה. והיה צריך לפגום בדיבור שלו, כדי שהוא יוכל להוליד ילדים. הוא לא היה מסוגל להוליד ילדים, לרדת להתגשם, בלי לפגום בדיבור. וידוע מה שמובא בספר יצירה, שברית הלשון כנגד ברית המאור. ולכן, ראיה גדולה לזה, למנצח על השמינית מזמור לדוד. מה הגמר החזל דורשים? על השמינית, על המילה שניתנה בשמינית. תמשיך את הפסוקים. מה המשך הפסוקים? נו, יודעים? למנצח השמינית מזמור לדוד. הושיע השם כי גמר חסיד, כי פסו אמונים מבני אדם, שעה בדברו איש את רעהו, נכון? מה הדיבורים האלה? לשון הרע, דיבורים לא טובים, נכון? ברית הלשון. התחלת עם הברית מילה, על השמינית, עברת לי לברית הלשון, זה הקשר. ברית הלשון וברית המאור יש להם קשר. ולכן כדי שיעקב אבינו יהיה ראוי להוליד, היה צריך לפגום בדיבור שלו כביכול. ולהגיע לדיבור לא מתאים, כדי שיוכל להוליד תולדות, אמר כן. זה מה שאומר רש"י, כן?
זה אומר, וזה שאמר אבוה אליה, אבל לא קשה בכלים אינה אומר כן, אלא להוליד תולדות אמר כך. כאין זה היה רבי ישראל מרוז'ין בעצמו. הרבי הגדול רבי ישראל מרוז'ין היה בן אחר בן מהמגיד ממזריץ'. היה את המגיד ממזריץ', ואחר כך היה רבי אברהם המלאך, שהוא היה ממש מלאך, כאילו רוחני בצורה קיצונית מאוד. הוא היה חברותא שבעל התניא. ואחר כך היה רב שלום שכנה, ואז נולד רבי ישראל מרוז'ין. מדובר פה על קדושה מעל קדושה מעל קדושה, ואז נולד ילד כזה מיוחד, כן? זה להוליד תולדות אמר כן, יעקב אבינו הגיע לדרגה הגבוהה הזאת. אז בא לבן, גישם אותו, חשב שהוא כמו אחד האנשים שבכדור הארץ הרגלים, אומר לו, הנה אתה רוצה נשים, רוצה בנות, נקבה שכרך עם לשון נקבה. אומר לו, לא אדוני, אני לא בכיוון הזה בכלל. לא, זה לא הכיוון, אני לא כזה, אבל אני רוצה את הבת שלך. כן? אומר, ואביכן נטל בי, והחליף את משכורתי 10 תמונים, ולא נתנה אלוהים להרע עמדי. אמר רבי אבא, כתוב, כי לא נחש ביעקב ולא קסם בישראל. 10 מיני כשפים וקסמים נמצאים בכתר התחתונים של הסיטרא אחרא. הסיטרא אחרא זה כתרים. כמו שכתוב, קוסם, קסמים, מעונן, מנחש, מחשף, חובר, חבר, שואל עובד עוני, דורש אל המתים, הרי 10 מיני כיתות של טומאה, כתרים יש להם. ובכל 10 פעל לבן כנגד יעקב ולא יכל לו. וזהו, החליף את משכורתי 10 מונים. כל אחד זה מונים, זה מראה על הכתר שהוא מעל 10. ולא נתנו אליהם להרע עמדי. כן? וזה מה זה מונים? מונים מלשון זונין, ככתוב, ולשעירים אשר הם זונים אחריהם. אומר, כפשוטו, ולכן פעל לבן כנגד יעקב ולא עלתה בידו, וכולם פעל כנגד יעקב ולא עלתה בידו להרע לו. וזה אומר הפסוק, כי לא נחש ביעקב. מתי? בימי בהתחלה, אצל לבן. לבן עם יעקב לא היה להש, ולא קסם בישראל. איפה? אצל בלעם. לא נחש, זה אומר, זה הרי אותו אחד. לבן ובלעם זה אותו אחד, זה ירושלמי. הוא לבן, הוא בלעם, הוא קושן רשעתיים. קושן רשעתיים זה האויב הראשון שעמד נגד ישראל בימי אחרי מות יהושע. ברגע שישראל לא שמרו תורה ומצוות בארץ ישראל, הביא אליהם את קושן רשעתיים. מזה זה אותו אחד, זה לבן הארמי, בלעם וקושן רשעתיים. כנראה גלגולים, יודע מה אגיד, שהוא האריך ימים כל כך. איך שיהיה, זה ירושלמי מפורש. אז זה אומר, לא נחש ביעקב, מה שלבן עשה ליעקב, ולא קסם בישראל, מה שבלעם רוצה לעשות לעם ישראל עם הכשפים שלו. כן? בקיצור, יעקב אבינו נמצא בלא הארי, במקום הגרוע ביותר, ובתוך החמיב, הרשע, מנסה להרוג אותו, מנסה לעשות לו רע, להחטיא אותו, והוא לא מצליח. כן? שנים רבות. לא יום, לא יומיים ולא 3. 20 שנה, כמו שאומר, זה לי 20 שנה בביתך. ואז הלכה, לבן הלך לגוז את צונו, ותגנוב רחל את הטרפים. אומר, מהו טרפים? עבודה זרה שהייתה. ולמה נקרא שמה טרפים? בלשון גנאי, כמו שכתוב בחז"ל בכמה מקומות, במקום הטורף. ומניין שעבודה זרה הייתה, שכתוב למה גנבת את אלוהי? אז לכן לא כתוב אליה בלשון גנאי. וכתוב, אם אשר תמצא את אלוהיך. ולכן לבן היה מחשב שכל הכשפים שבעולם. ובזה היה יודע בכל מה שביקש לדעת. היה יודע הרבה דברים. אמר רבי חייא, בקסם נעשה. רבי יוסי אומר, בנחש. זאת אומרת, יש כאן מחלוקת, מה הידיעות שלו היו? אז אחד אומר רבי יוסי בקוסם, ואחד אומר לא, מנחש. רבי יהודה אומר, לא נעשו אלא בשעות הידועות. ולמה נקראים כתפים? טרפים, שלפי שמנקשים בהם בשעה ידועה.
ובשעה ידועה מסלקים את היד מהם, כמו שכתוב, הרף ידך. האומן שעושה אותו, זה היודע עניין הרגעים והשעות, עומד אצלו ואומר, אתה הרף ואתה עשה. ולא נמצא מלאכה, נצריכה לפסוק ממנה, אלא זו. זאת אומרת, שעושים את הטרפים, זה שעות מסוימות, וצריך, יש מתי כן עושים, מתי לא עושים, מתי כן מכים, מתי לא מכים. בקיצור, והוא מדבר תמיד, ונותן עצות רעות להערה לנפש האדם. הטרפים לא יכולים לעזור, רק לתת עצות רעות. לכן, המסכן הזה היה תפרן, נכון? רדבן? אני גדול, יש לו טרפים. יעזרו לו בפרנסה, איזה מסר, איפה, מתי לקנות פייס, מתי... לא חסר, תמיד יש מה פרנסה, מה? זה אולי יכול לעזור לו. כל הטרפים יכולים לתת עצות, רק רעות. עצות טובות לא יכולים לתת. ורחל פחדה מזה שלא ייתן עצה להרה ליעקב. ובשביל ביזיון העבודה זרה, היא נחתות תחתיה שלא יוכל לדבר. שכאשר מכינים אותו לדבר, מכבדים ומרביצים לפניו בכבוד. ואתה, מה כתוב? ותשם עליהם. לכן ישבה עליהם, ואז ככה הם השתתקו והושפלו. אומר, זה היה צלם של דמות של זכר ונקבה. והיה עושים לו, הרבה עבודות עושים להם לפני שידברו. לפיכך התעכב לבן 3 ימים, שלא ידע שברך יעקב, כי הטרפים לא היו, כדי לבשר לו את הדברים. כן? מה? כן. איך הם היו צדיקות גדלו בבית כזה רשע. זה ברף פעלים יש תשובה יפה בזה, ואומר שזה, יש דבר כזה, גם רבקה, זה נשמות מיוחדות שיורדות לעולם ויודעות ללמד את הגוף. הנשמה מלמדת את הגוף. נשמה גדולה שנולדה בעולם ומשפיעה על הגוף קדושה. זה דבר פלא. ויקח את אחיו אמו וירדוף אחריו. אמר רבי יהודה, הכין את עצמו לבן, בשני דברים, הזדיין בכל כשפים שהיו לו ובכל כלי זין כדי להעבידו מהעולם. הפעם החליט לבן, אין משחקים. הפעם מכל הכיוונים, גשמי ורוחני, גם כשפים וגם כל העניינים, אמר זהו אני גומר איתו. כיוון שראה הקדוש ברוך הוא שרוצה להעביד את יעקב, מה אמר לו? ישמר לך, פן תדבר עם יעקב מטוב הדרה. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא כאן צריך לבוא בחלום ליעקב, זה להתערב, זאת אומרת שבאמת זה היה מסוכן כבר. 20 שנה הוא לוחם בו ועושה לו, זה עדיין לא הגיע לרמת הסיכון שעכשיו. עכשיו הוא החליט לגמור איתו עד הסוף. זה שכתוב, יש לאל ידי לעשות עם אחים רע. ובבא בטח, בכשפים שהיו בידו, בואו ראה לבן הלך ביום אחד דרך 7 ימים של יעקב, לעקור אותו מן העולם. אחד על שברך, ואחד על הטרפים. בפפי שרחל עשתה כך לעקור לאביה מאחורי עבודה זרה, נענשה שלא גידלה את בנימין ולא התקיימה אמו שעה אחת בעבור הצער שגרמה לאביה, אף על פי שהתכוונה לטוב. זה צער, זה ממש בדרכות השערה. היא רצתה פה לזכות את אבא שלה ולהציל אותו מעבודה זרה. ככה אומר. בכל זאת, הקדוש ברוך הוא מדגדק עם חסידיו כחוט השערה, והיא שמשלמת את המחיר היקר הזה. אין? מחיר שהיא מתה. היא לא יכלה לגדל את בנימין. בגלל שהיא גם לקחה את הטרפים לאבא שלה, בעברה על כיבוד הורים, ציערה אותו. לקחה לו את הטרפים לתמיד. זה לא שהיא החזירה לו את זה באיזה שלב. מה? זה גם יעקב קילל אותה, אבל הזוהר אומר פה, מה שכתוב פה בזוהר, יש כמה חזלים בכיוון. פה הזוהר אומר לי ישירות, אומר זה בגלל שהיא לקחה לו את הטרפים, אז היא פגמה בכיבוד הורים. נכון שאבא רשע וכדומה זה ככה, אבל אין מה לעשות. פי זה מפרשים, מה שלקמן מובל, זה בנימין. אצל בנימין כתוב שנתנו לו מכות שהוא גנב את הגביע, הוא לא גנב, וחשדו בו שהוא גנב את הגביע, נתנו לו מכות בין כתפיו ואמרו לו גנב, בן גנבת, נכון? מה? אמא שלו רחל גנבת והוא גנב.
אז שמעתי מסבא הסבר בזה מה ככה מדברים, ככה להגיד על רחל, מה? אומר, כן, אמרו לו, אתה לא לומד, אתה הרי בנימין הצדיק מת בעטיו של נחש. מושלם, עד מותו. אחד מהמושלמים שבבריאה, ומתו בעטיו של נחש. להגיד עליו גנב, ככה לדבר אליו, נו באמת, מה מדובר? אלא מה? יש לנו גמרא במסכת סנהדרין, האם בנוח מצווה על הניחוש או לא מצווה על הניחוש? האם גוי מצווה לא לנחש, האם זה חלק מעבודה זרה או לא? מחלוקת תנאים. בנימין החמיר כשיטה שאומרת שזה אסור. ברגע שהוא ראה את יוסף מנחש בגביה ומנחש אמיתי ואומר דברים נכונים, אז הוא רצה להציל אותו מאיסור נחוש. אז הוא גנף את הגביה. למה? ככה הם חשדו בו הכל פנים, הוא לא עשה כלום מסכן, אבל הם חשדו בו שהוא גנב. אמרו לו, אתה לא לומד לקח, אתה כמו אמא שלך. אמא שלך רצתה להציל את אבא שלה מעבודה זרה, נכון? והם הסתבכה, בגלל זה מתה. והנה אתה גם כן, הצדיק השני בא לעולם, לתקן את העולם. אתה גונף את הגביע עכשיו מיוסף, ואתה מחמיר כשיטה שאומרת שאסור לנחש. והנה סיבכת אותנו, זה אמרו לו גנב בן גנבת, אומר אתם יותר מדי צדיקים ומסתבכים. כן. יהודה. ולכן בן כתפיו שכן בית המקדש נלקח לחלק של בנימין. ויבוא אלוהים אל בלעם. כן, בן כתפיו שכן. מה זה? שאלות טובות אתה שואל, לא, כנראה שלא, מישהו זר, לא הוא, הוא לא צריך לעשות את זה. אני שומע את השאלה, זו שאלה קשה, קשה לעשות, לענות עליה. אם מדובר פה בעבירות של אדם לחברו, כמו אבא שגורם רע לאנשים בצורה קשה באדם לחברו, ומפיל בפח אנשים, ואף אחד לא יכול לעזור ולעצור את זה, רק הבן, אז יש לו חיוב לעשות את זה. אני חושב על הזוהר, הבן, איך יכול להיות? כזה אמר הרשע לבן, שרעל, לגבי לא צריכים לטובתו, להתעלם על זה. איך יכול להיות? זהו, אז קודם כל, זה, מבחינתה זה שלמות וחיובי, היא עשתה דבר טוב, אבל בכל זאת, גם בדבר הטוב יש מחיר. מה יש לנו יותר מפרשה הקודמת? יעקב אבינו גונב את הברכות, שזה חיוני ופיקוח נפש. הזוהר הקדוש אומר לנו, אם יעקב אבינו לא גונב את הברכות, אם עשיו היה מקבל את הברכות, כל העולמות העליונים, הסיטרא אחרא, הייתה מקבלת את כל השפע. אומר הזוהר, זה היה הסוף של כדור הארץ. זה לא היה ממשיך יותר. אין, זה היה חורבן לעולם. זה היה פיקוח נפש לכל דבר. לא סתם השכינה באה לרבקה ואומרת לו, עליי קללתך בני, כמו שאומר התרגום, לי תמר בנבואה. זה היה פיקוח נפש לכל דבר שחייבים להציל את המצב. ויצחק אבינו בסוף מודה בזה ואומר, גם ברוך יהיה. בכל זאת, היות שבעקיפי העקיפים, יעקב גרם לאבא שלו יצחק, ויחרד יצחק חרדה גדולה, והוא חרד חרדה גדולה, כמו שהוא היה גבי המזבח, אומר הזוהר הקדוש, בגלל זה נהנה שיעקב, וכשהבנים באו והביאו לו את הקטונת ואמרו לו, הקרנה, הקטונת בן חיים, לא? חרד את אותה חרדה וקפצה עליו זקנה, ואמר, כי ירד אל בני אבל שאולה, לא, איבד את הטעם מהחיים, כמו שאומרים. נכון, אבל מי גרם את זה בעקיפים? יעקב. ככה זוהר אומר, אתה מבין? זה נקרא שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה. יש פה דקות שבדקות שבדקות, זה משהו מדהים, אבל זה המצב. ויבוא אלוהים אל לבן הארמי בחלום הלילה. אומר הזוהר הקדוש, נראה לך רשע מרושע, נוכל, סיטרא אחרא כזה של לבן, יבוא אליו הקדוש ברוך הוא בחלום? אומר, מה פתאום? אלא זה השליח הממונה שנפקד עליו היה. סוג שליח מסוים. לפי שכל אלו כאשר עושים שליחות, לוקחים זה השם, ומצד זה הם באים. זה חידוש גדול. זה שם אלוהים. שם הוויה ויש אלוהים.
ברגע שיש שליח, שהוא שליח מטעם הקדוש ברוך הוא, נקרא על שמו. ככה כותב הרמב"ן בפרסוק, ותקרא שם השם הדובר אליה. מי אמרה את זה? איפה זה כתוב? אצל הגר. מה? וכי השם דיבר איתה? מלאך השם. מה זה השם? אומר מלאך בשליחות נקרא שם הוויה. כמו ששלוחה של אדם כמותו, כביכול גם שליחות מהשם זה נקרא בשם הוויה. ולכן גם פה, אבל זה היה מצד מידת הדין, אלוקים, וזה היה כמו איזה שד כזה תקרא לזה, אבל הוא נקרא אלוקים באותו רגע. שהוא בא בשליחות הוא נקרא בשם הזה. ראיתי אלוהים עולים. דברים בשליחות נקרא אלוקים. אבל שליחות של, יש שליחות ויש שליחות. כשמדובר במלאך הוא נקרא הוויה, במקרה של שד וכדומה הוא נקרא אלוקים. זה כמו גילאי גילאי, המלאך ממונה על הנהר. כן. אמר רבי אבא כתיבי, שמה לך פן תדבר עם יעקב מטוב עד רע. פן תדבר, פן תעשה ליעקב רעה צריך לומר. מה זה פן תדבר עם יעקב מטוב עד רע? גם לדבר אסור. אומר רק אל תעשה לו רע. למה צריך פן תדבר? אומר זוהר הקדוש, לבן לא רדף אחר יעקב, אה? אומר לבן לא רדף אחר יעקב בכוח גיבורים להתגר בו מלחמה. שהרי כוח יעקב בניו גדול ממנו. יעקב היה חזק, גיבור, ולא היה לו בעיה להריב. היה גיבור פיזי. פיזי. הוא היה גיבור, מה? הוא הזיז את האבן. כמו פקק של... כמו פקק. לא, לא, היה גיבור. בשם השם המפורש. לא, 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 לא. לא, יעקב אבינו היה גיבור חי. לא היה לו בעיה בזה. כוח אומר, וגם הבנים שלו לא היה חסר להם. כוח יעקב ובניו גדול ממנו. הם היו יותר חזקים מלבן, ולבן הבין את זה, וזה מבחינת זאת הוא לא היה יכול הרבה לעשות הרבה. אלא שרצה להורגו בפיו ולהחריט את הכל. היה לו אפשרות של סגולה, היה לו כוחות. על ידי הסיטרא אחא שלו, בפה להרוג אותו. וזה שאומר הרמי עובד אבי, וכן כתוב, יאמר לך, פן תדבר. פיזית פן תעשה לו, לא מפחדים ממך. נראה אותך מתחיל איתו, הוא יראה לך איפה אתה תהיה. הוא יהרוג אותך לפני זה. אבל בדיבור היה לו כוח ללבן. כמו בלעם. כמו בלעם, אותו סגנון. וזה הזהיר אותו, תיזהר מזה. אומר... וזה מה שאמר לבן, יש לילדי לעשות עמכם רע, מנן היה יודע שלחולת בידו, אלא אומר לו, אלוהי אביכם אמש אמר אליי, העדות שפקד הקדוש ברוך הוא להעיד, כן? וזהו אומר הפסוק שמביאים ביקורים, וענית ואמרת, וענית כמו שכתוב, לא תענה ברכה את שקר, כן? יש כאלה סגולות שעובדים יותר מדי חזק, כן? למשל, יש דבר כזה של גוי שמתחתן עם יהודיה, או הפוך, מתחתן אני קורא לזה, ורוצים להפריד ביניהם. אז יש סגולה של היין של אל הסדר, שזה די מוצלח, אבל יש סגולה משהו משהו. כזה של ה... לא, לוקחים תפוח. סוחן אותך. לוקחים, כן, זה סגולה הזה. זה בעדינות. אבל אם לוקחים תפוח ורושמים את השם... רושלים את היין, את השם שלו ואת השם של ההורים שלו על התפוח וקוברים את זה בבית קברות של גוי במרגלות הקבר. בדוק ומנוסה שהראש שלו יתעופף בקרוב מאוד. הוא ימות. בדוק ומנוסה. סגור. יש סגולות שעובדים חזק. הגוי. כן. מה? לא, תפוח לא קשור לליל הסדר. זה אפשר גם בחודש כסלו. כן. כן. יש סגולות שעובדות חזק מאוד. מה לעשות? אם אשר תמצא את אלוהיך לא תחיה, אמר רבי יוסי. כי לילת חינם לא תבוא. נכון, זה מחלוקת גדולה מאוד בראשונים. ממש, ממש. האם אדם שמקלל אותך
ויש לו קפדה נגדך, אבל הוא לא צודק. אתה נקי במאת האחוזים, קודם כל זה צריך לדעת שאתה נקי, כי תמיד אדם קרוב לעצמו, וזה לא ברור שהוא באמת ככה. לפעמים אדם חושב שהוא נקי, וזה לא באמת ככה. אבל בכל זאת בוא נגיד במאת האחוזים אתה נקי, אבל השני כועס עליך ומקלל אותך. האם יש מה לפחד מכללות כאלה או לא? זה מחלוקת ראשונים מאוד גדולה. יש כאלה אוחזים שכן. יש כאלה אומרים שיש מה לחשוש מכללה אפילו ברגע שאתה צודק. זה אין פה צדק ויושר. יש פה בעיה, כללה זה דבר חמור, לכן צריך לעשות פעולות נגד הכללות האלה. השם מלא את העולם, מה? לא, מה זה כללה? אז זה שאלות, יש לך שאלות. שהחידה עומד על זה, על הנושא של עין הרע. מה זה עין הרע? אחד נותן עליך עין הרע. מה זה קשור? השם מנהל את העולם. מסביר הרב חידה שהפירוש הוא שהוא מעורר קטרוג על הבן אדם. ואת זה אף אחד לא רוצה. קטרוג. זה גדר של קטרוג. גם כללה, זה גדר של קטרוג. לכן עושים מטרת כללות, מנסים לעשות מה שאפשר, גם מנגד העין הרע. זה שמקלל, שידע, זה יכול להיות גומרן. מה? כן, זה אומר הזוהר. יש בחוק לישראל, יום רביעי, פרשת פנחס. הזוהר הקדוש מביא שם ממש דבר מעניין, שכל מי שמקלל, יש 70 ממונים, ומתחתיו יש עוד 400 ממונים. ברגע שאדם מקלל, הם אומרים אמן. והם לא נחים ולא שקטים עד שהכללה חוזרת על הבן אדם עצמו, בקיצור סיפור חמור. כללה זה דבר חמור מאוד, לא מוציאים מהפה דבר שלא צריך לומר. מסופר מהבעל שם טוב הקדוש, שפעם אחד יהודי אמר לחברו, אני אקרא אותך לגזרים. סתם אתה יודע, אמרה כזאת. הבעל שם טוב מיד אמר לכל התלמידים לשים יד אחד על הכתף של השני, והוא שם את שתי הידיים שלו, שתי התלמידים שלידו, ובמקום הם ראו איך הוא קורא אותו לגזרים, ברוחניות, איך זה קורה. הוא הראה להם איך זה קורה בפועל. הם המשיכו לחיות רגיל, הכל היה בסדר. אבל באמרה הזאת זה תפס. זה דבר חמור מאוד. הדיבור של יהודי זה דבר חמור. ולכן יש מאמר מבעל התניא בזה שזה האיסור של חומר, האיסור של לשון הרע. הוא אומר כי דיבור של יהודי זה דיבור חשוב וזה תופס, וברגע שהוא מדבר רע על חברו, זה עושה פעולה מאוד רעה בחברו. זה עושה בו רע באמת. ולכן זה האיסור, לא לגרום לו רע ולא לדבר עליו רע. גם אם הוא עשה רע וגם אם הוא עשה מעשה רע, אבל בזה שאתה מדבר עליו, אתה עושה פעולה רוחנית פה גרועה מאוד. ולכן צריך אדם להיזהר. הרבנים לא נותנים לשאול אותו לעבוד כפקח בעירייה לשום דוחות. גם בלי זה. הוא אומר לך לעבוד בעבודה כזאת. כולם מקללו אותך. תקנה לי, מה זה אומר שתקנה בזה תרופות, לא אומר שתקנה בזה... שמקללים, מי צריך לקנות אותה כבר? בעיקר הכלל הזה תרופות. כן. גם בלי זה אסור לעבוד בזה, אבל לא משנה. כן. אין דינה מהות הדינה, ומוכס העומד מאליו, וכו'. כן, ודאי שזה אסור. מי שמוסר את חברו לממשלה, או לעירייה, או מה שלא יהיה, הוא חייב לשלם את זה בתשלום מלא מדיני אדם. אם הוא תובע אותו לבית דין, בית הדין יחייב אותו לשלם את זה בהיזק ממש מלא. זה דבר חמור מאוד לאדם שמוסר ממון של ישראל לשלטונות. זה אסור לגמרי. למרות שזה מחלוקת אחרון הדורנו בעניין הזה, וציצי לעזר קצת מקל בזה, בסך הכל יש פה מדינה ויש פה מערכת, הוא כאילו קצת הולך עם זה, הרב וציצי לעזר, כולם חולקים עליו. בזה הריחויות. אבל למעשה ודאי שאין דבר כזה. זאת אומרת ככה, כמו שהיה פעם דין תורה אצל אבא, אחד הלשין על חברו שהוא בנה מרפסת. יש כאלה שיש להם עין רע, זה לא יעזור לך. הוא יכול להיות דתי ולא יודע איך הוא נראה, ומפעל 3 פעמים ביום, והוא יכול להיות גם לומד כל היום, אבל יש לו עין רע. עין רע זה אדם נולד עם זה. כן? ככה הוא. הוא ככה זה. יש לו עין צרה. והוא רואה שני קצת טוב לו, והרחיב קצת, וסגר פה להיפח את המרפסת, ולא יודע מה עשה. הוא מרים טלפון מיד לעירייה, לא טלפון, אלא הוא שולח להם תמונות. בלי זה, ומלשין. העירייה בעל כורחה מגיעים, אפילו הפקחים לפעמים הם אנשים טובים. אבל הם אומרים, מה אני יכול לעשות? הוא מראה לו, אומר לו, תשמע, יש תמונה, אלישינו, אני לא רציתי לבוא, אבל אני חייב לבוא, ואין הרבה מה לעשות, וזה המצב. אותו אדם, תבע לדין תורה את השכן הזה. אמר לו, בוא, לקח אותו לדין תורה אצל אבא. אבא אמר לו שהוא חייב לשלם עד הפרוטה האחרונה את כל הנזקים שנעשו.
כל ההוצאות, הכל. הוא אומר לו, מה זה גרמה? זה טלפון אחד. הוא אומר לו, זה לא גרמה, זה גרמי. זה גרמי, ואתה חייב לשלם את הכל. עד הפרוטה האחרונה, אני לא... מה? זה נקרא גרמי, מה זה? גם בדיבור, בגרמי חייב, בטח. מה זה גרמי, מה זה גרמה? מה זה גרמה, גרמה? גרמי, פירושו, הגמר, זה תוספות בבטרה, דף כף ב', באריכות גדולה. למה לא יודעים? תוספות עושה... למה אתה אומר ככה? אם אתה עושה פעולה, שאפילו שהיא גרמה, שהיא קורית לאחר זמן, ב-100% תבוא, חייב לשלם. וזה מה שקורה פה. ברגע שיש על שנה, זה 100% נזק, 100% נזק חייב לשלם. היה לנו ארבעה עכשיו שאלות על הקורונה. בזמן הקורונה, היו אנשים חסידים ואנשי מעשה, שראו אחד שיוצא מבידוד, והלכו וילשינו אותו. חולה. אוקיי. אה? האם מותר להלשין? קיצור בלגה. מה הוא אומר? אפשר לענות על זה. מה שברור שבדרך כלל בדין לא ברור שהוא יקבל את הכסף חזרה. כן? זה כנסות גדולים, 5,000 שקל וזה... לא, לא, אתה לא יודע, זה מורה יותר לעצמו. אתה שואל את הבן אדם הזה למה יצאת, אז הוא אומר כבר עבר הרבה ימים, אני עשיתי את הבדיקה, לקח לי הרבה ימים עד שעשו לי תור, יותר משבוע, חיכתי לתור. אז אם כן תחשיב את זה שאני הייתי במחלה, בימים האלה. אתה מבין? הוא לקראת סוף המחלה רק עשה בדיקה. מבחינה חוקית, מתי שעשית בדיקה תספור 10 ימים. לא היה לו חום ותסנימים או משהו, אבל הוא היה חיובי. אבל חיובי, הוא היה חולה כבר, כאילו הוא יודע מקודם. אתה מבין? כל אחד יש לו את ההסברים שלו. זה לא שהוא הולך חולה, מדביק אנשים. זה לא הולך ככה. טוב, זה עוד משוגע. יש משוגעים גם. אבל אני מדבר, יש אנשים שהם מורה... הוא לא משוגע, הוא רשע. זה לא משוגע. נכון. רגע, אז אם אני יודע על בן אדם שהוא... כן, אם הוא לא בסדר 100% והוא עושה, הוא יוצא, זה לא בסדר. כן. אני לא הייתי מלשין כמו הייתי מזהיר אותו. הייתי אומר לו, אני אלשין אותך, תיכנס הביתה, אני הולך להלשין אותך. זה נקרא להשין. כן. אבל הרב, אני רוצה להגיד לך, אני כל כך, איך אפשר אומרים את זה, מהעולם החרדי, הלשנות על בנייה, זה לא מובן, אני לא מבין את זה. אני לא מבין את זה. איך אפשר להתקשר לעירייה, נגיד הוא פתח חלון, סגר חלון. הוא הוסיף זה. מורה יותר לעצמו, אני לא מבין את זה גם. זה אנשים רעים. כן, זה אנשים, אבל מה שברור שזה אנשים רעים. יש להם עין צרה. משה, לא תמיד ככה, משה. כל דבר אינדיבידואלי. מה? כל דבר חופשי עניין. מה, במי? בקורונה? למי? לא, לא, יש מקרים, לא, תדעו כולם בכלל. מה אתך, צריך לדבר, להזהיר אותו, להזהיר אותו. איך אמרת, אחת פשוט. בוא נמשיך, חבר'ה. הוא באמת מפריע לו. לא, אתה לא יכול, תקח אותו לבית דין. מה קרה? מה אתה לוקח? בוא לבית דין. מה? לפני שיפתח את החלום. לפני שיפתח את החלום. יפה, אין שכן כזה, הוא בנה. אסור לפתור לו חלום. מה ביקש מהשכן שלי, משום? לא אמרתי לך שאתה לא צודק, אבל לפעמים זה סתם על שם. מה, מה? זה הבעיה, אנחנו מכירים. אנחנו מכירים את הבלגן הזה, מכירים. לכן אתה תהיה, אז אני לצערי הרב, אני... השנים מלמדים אותנו את החיים. אז קודם כל, ששכן בא ואומר לך, אני רוצה לבנות,
ואני לא אכפת לך שהוא יבנה, יש לך עין טובה, אתה אומר למה לא שיבנה, אומר לך תחתום לי, אתה אומר לו תעשי איתו תנאים, אל תהיה אדם טוב. מה? אני אומר לכם לא להיות אדם טוב. כן. למה? יום אחד אתה תרצה גם לעשות משהו והוא לא ייתן לך. אתה עכשיו חותם לו, ופעם הבאה הוא לא יחתום לך. יש אנשים כאלה. כן? אתה חתמת לו והוא לא יחתום לך. אז מראש תהיה חכם ותגיד לו, אני חותם, אבל אני רוצה תנאים. תחתום לי אתה, יום אחד אני רוצה כך וכך, אתה חותם לי מעכשיו. אתה מבין? אל תהיה אדם טוב. לצערי, אני נכשלתי בזה, וביקשו ממני, בשמחה, תדעם, ויום אחד אני רציתי משהו הכי קטן, הוא מיד נעמד, אומר לי, אדוני, זה גזל, ואני לא מוכן. אומר לו, סליחה, אתה כאן, כל הזה בזכותי, ואני נתתי לך, והכל, מה אתה... שום דבר, זה גזל וגזל וגזל, ואין לי מין דבר. אז הבנתי קצת בית ספר של החיים, איך עובדים, מה לעשות. אין בעיה, אז בעיה. אין בעיה. אנחנו מכירים את הבעיה הזאת. אין מה עשתים. אין מה עשתים. זה לא הולך לעירייה. לא, אסור ללכת לעירייה. כל פעם. אתה צריך להיות חכם. איך? אתה צריך להיות חכם מראש לא לתת לו. לא שואל אותך. לא, לא, אי אפשר. לא, צו מניעה בבית דין יש לך אפשרות. צו מניעה כולם ייתנו לך. אם הוא לא יתחיל לבנות, אתה יכול לעצור אותו. מתחיל לך יום חמישי בצהריים, גומר יום שישי לקראת שבת. לא, אתה עוצר אותו. אז אתה יכול, אתה אומר לו אם אתה לא עוצר, אני מביא לך עירייה. אתה עוצר עכשיו, זה אתה יכול לעצור אותו. אם אתה עוצר אותו, אתה עוצר אותו מיידית. אחרי שהוא בנה, עשה אתה בבעיה. אבל לעצור מראש, אתה אומר לו, אדוני תעצור. לא בא בחשבון. זהו, זה ככה צריך להיות חכם מראש. השם ירחם עלינו, שהכל יסתדר אדם לחברו. עם אשר, עזרנו לענייני הכללות, כן? עם אשר ימצא את אלוהיך לא יחיה. אמר רבי יוסי כתוב כי לילת חינם לא תבוא. אומר אבל אם הוא כי לילת צדיק אגם שלא נתכוון בה כיוון שיצא מפיו לוקח אותה השטן ומקטרג בה בשעת הסכנה. וזה אמר יעקב השם תמצא את אליך לא יחיה. אף הפי שהוא לא ידע, לקח השטן הנמצא תמיד אצל האנשים, כן? ולקח את הדיבור והשתמש בו. וזה מה שכתוב לו, למה לפתח אדם פה לשטן? בגלל שהוא לוקח השטן את המילה הזאת ומקטרג איתה למעלה ולמטה. כל שכן מילה של חכם, או מילה של צדיק, ועל שתי דברים נענשה רחל, על קללת חינם די יעקב, ועל שלא שילם יעקב את נדרו. יש כאן מורכבות גדולה למיטה של רחל מכמה כיוונים. אחד, יעקב איחר את הנדר שלו, שאמר שהוא יעשה מצבה והוא יתאחר שנה וחצי. דבר שבעוון נדרים מתה אשתו של אדם. דבר שני, כן, זה פסוק מפורש, למה ייקח את... משכבך תחתיך, נכון? יש פסוק כזה? איזה מצבה הוא נדר להקים בהרבה? כן, כן, בטל. דבר שני, מה אמרנו? בגלל שקילל אותה יעקב בלי לדעת. ודבר שלישי, בגלל שהיא גרמה צער לאבא שלה, על מה? על הטרפים. ודבר רביעי, זה הטוב ביותר, ישלמו השבטים, היא צריכה להיות השכינה כדי להשפיע שפע מלמעלה. זאת אומרת שזה זה דבר מעניין. כאילו, הדבר הרביעי הוא העיקר. רחל צריכה שיש 12 שבטים, הושלם הבית, צריך עכשיו שפע של השכינה, אז רחל הייתה צריכה להיות ספירת האצילות רחל ולהביא עליהם שפע. טוב, זה דבר חיובי, אין בעיה. איך זה קורה? על ידי שלוש דברים שליליים. אז היא קיבלה כללה, היא קיבלה איחור נדר וזה, זה גרם פיזי לגשמיות פה להיעלם, אבל זה מסודר. זאת אומרת, תגיד למה בן אדם, למה מגיע לה כללה מסכנה? איפה השגחה פרטית? והיא התכוונה לטובה, ולמה מגיע לה? אומר, זה כל זה לטובה בסך הכל. בסך הכל היא הייתה צריכה להיות פה מלאך ולהפך להיות ספירה 12, אבל איך זה קורה? זה קורה עם, בצורה כזאת, כן? מסתדרים העניינים מכל הכיוונים. אז זה ארבע סיבות למה רחל מתה. בסדר?
ממשיך לבן ומדבר עם יעקב ואומר לו, יעקב אומר ללבן, ראה אלוהים עד ביני וביניך. אומר רבי יצחק, כל הוויכוח ההוא שאלו ליעקב עם לבן, החזיר לו ללבן להודות לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, כאן יעקב אבינו אחרי 20 שנה זוכה לתקן את לבן, במידה מסוימת. בירר אותו. פתאום הוא מוציא מילה חיובית אחרי 20 שנה, ראה אלוהים עד ביני וביניך. בואו ראה כתיב, לא, כתוב אלוהי אברהם ואלוהי נחור ישפטו בינינו. חזר השאול לסרחונו, כיוון שאמר אלוהי אברהם וחזר ואמר אלוהי נחור. אומר, זה היה לכמה שניות ודקות ספורות שהוא הודע ואמר דבר טוב. חוץ מזה, מיד אמר ואלוהי נחור. אבל לרגע אחד הוא בא ואמר ככה, כן? זהו, זה מזכיר לי את ה... זה הקדוש ברוך הוא אוהב את הקטעים האלה שהרשע, וזה יש לו שנחת גדול מזה, שרשע בשיא הרשעות שלו מודה ולו לרגע קצר לאמת. כן? הקדוש ברוך הוא מאוד אוהב את זה. וזה מה שקרה פה עם, עם לבן, לרגע אחד הוא אמר ככה. אני זוכר טוב את הסיפור שהיה בבחירות הראשונות שנתניהו היה עם שמעון פרס, אחרי רצח רבין, כן? ואז בסקרים ובלילה שמעון פרס היה ראש ממשלה. כן. בבוקר התהפכו היוצרות, נכון? ואז בלילה היה אחד, קראו לו יוסי שריד, שהם רשעים ירקב. ואז הוא בא, אמר בלילה, יש אלוקים. כך הוא אמר, הוא אמר בתקשורת, הם ניצחו השמאל וזה, יש אלוקים. בבוקר התהפך הגלגל ואמרו לו, מה העניינים? עכשיו אין אלוקים, כי אתה הפסדת, אז אין אלוקים. זה היה דבר עצום, זה היה דבר ממש משהו. בבוקר אמר יש אלוקים. אז הוא עובר בלילה, היה ראש הממשלה, בבוקר, אז הוא אמר יש אלוקים. אבל הוא אומר שם, בזמן שהוא היה חולה מאוד, בזרים, הלך למד את ברלו עליו. כן? מה אתה אומר? אפיקורס הכי גדול, הוא מאמין הכי גדול. בקיצור, זה... הוא עבר מוות קליני, כן, הוא סיפר את זה, זה מתועד. אבל לא עשה עם זה כלום. הוא אמר, מה, הוא לא, הוא סיפר את זה ממש, הוא סיפר כל מה שהוא ראה, איך לוקחים אותו באמבולנס, הוא סיפר לאשתו בדיוק מה עשו איתו, הוא ידע הכל. הוא אמר, אבל זה סותר לתפיסת עולם שלי. ככה, אמרה עדינה. מה שברור ש... יש להם מילים יפות לכל דבר. כן, אני יודעים את זה. יפות. אבא פעם אמר לי שהדבר היחיד שאדם לא יחזור בתשובה זה פוליטיקאי. אחרון שיחזור בתשובה זה פוליטיקאי. זה אדם שקרן. זה המהות שלו. הוא חי בסתירה יומיומית, והוא עושה כל דבר רק לא למען האמת, וממנו הוא האחרון שחזור בתשובה. הכי קשה לו בפוליטיקה לחזור בתשובה, כן. אני חושב שהחרדים יחזרו בתשובה שם. טוב, בסדר. כן, זהו, בוא נמשיך. מה? אני חושב שבשבון, בזמנו היה אחד מהתלמידים המקורבים שלו, צדיק יסוד עולם. היה רגיל לקחת טבע, אז גם בעמידה הוא יקח מישהו מהאוטו, והקפיד עליו במחשבה, לא בגלל זה. והלקח לו השם טוב הרבה זמן עד שהוא עושים זה מהם את הכיתה. יפה מאוד, כן, מעניין. עכשיו יש לנו פה, בזור, עוד יש לנו ככה. יעקב אבינו פיצל בריתים בשקעתות המים וגנב את, את לבן, מי יתיר לו לעשות את הדבר הזה? אז אומר בספר הדר זקנים מבעלי התוספות, אומר ההסכם עם לבן היה שלא יסיר רק סן נקוד ותלו וחום ובעיזים נקוד ותלו, כן? זה היה ההסכם, שבכבשים הוא ייקח את הנקוד והתלו וגם את החום, אבל בעיזים ישאיר את החום ורק את הנקוד והתלו שהוא ייקח, אבל הוא לקח גם מהתיישים וגם מהעיזים לקח את הכל, אז הוא לא השאיר לו שום דבר שהם יתחממו ויראו משהו, ולכן הוא צריך לעשות את זה פיצול ברעיתים. זה ככה תוספות כותב. עוד פירוש יש בזה, רבנו יוסף בכור שור, זה גם מהראשונים, הוא אומר שהיה בהסכם עם לבן לעשות כן,
שבשיקתות המים מותר לו להשאיר את המקלות. הכלבן עשה צחוק מזה, אומר לה, אה, ממקלות שלך יחשו שיצא משהו, אבל כי לא ראינו שלבן מחה נגד זה. היה צריך לבן, שהוא היה רואה שיש את המקלות האלה, להגיד, אדוני, זה הפרת זכויות, וכן, זה לא נכון. הפרת חוזה. הפרת חוזה, אומר לו. אומר... מה זה? לא הבנתי. כל ערב הוא היה מגיע עם הצון. כל ערב הוא היה בא עם הצון, להחזיר אותו. כן. עכשיו, כל הכבשים האלה של יעקב אבינו, זה היו נשמות של עם ישראל בעתיד, ובפרט של הצדיקים. ככה מובן. בספר דבש לפי של הרב חידה במערכת צדיקוף אוטטבר, השנה ראיתי את זה במקרה, לפני כמה שבועות, אומר בשם הרב נזר הקודש, שצון לבן היו נשמות ישראל, ולכן יעקב טרח עליהם עד שמשך את, כוח, את כל הכוח של לבן אצלו. והלבן רוצה להחזיר ליעקב לקחת את הצון, ופתאו לתת לו עושר, ואם חס ושלום היה חוזר, היה נאבד העולם. הוא אומר, הצון הזה זה לא היה סתם כבשים, זה היה נשמות מיוחדות. ועפי זה מובן, למה הוא סיכן את עצמו? ביום החלני חורב וקרח בלילה, ויעקב אבינו, וגם אותו דבר אצל דוד, אנחנו רואים שדוד, גם את הארי וגם את הדוב ייקח עבדך. למה מה קרה? בא פה, תחשוב על זה, דוד המלך הוא רואה צום. ופתאום בא איזה דוב רוצה כבש לאכול. שיקח לבריאות, איך אומרים? שיחנק איתו, אבל אתה, מה, אתה תלך, תריב עם דוב בשביל כבש? כמה עולה כבש? מה אתה עושה סיפור מזה, אתה מבין? מה דוד המלך ללכת ולעקות, סיכן את החיים שלו? למה, מה קרה? אז איך יעקב נתן לעשו את כולם? רגע אחד, זה באמת שאלה. אבל מובן השאלה, זה כאילו משהו פה מסתתר, על כוכך מובן שזה נשמות מיוחדות. ואותו דבר אתה רואה גם אצל משה, גם הצון שאצל משה רבנו היו נשמות מיוחדות, ולכן הוא ראה כבש אחד, ראה צהרה, וראה שהוא היה צמא, והרים אותו על כתפו. מה זה הדבר הזה? מה, כבש אחד, מה אתה עושה סיפור ממנו? היה לו בלי סוף, מה כבשים זה... כמה כל חמש חודשים הם מולידים עוד, זה ממש דבר פרה ורבה ומאוד מהר זה, לא עושים סיפור מאיזה אחד, מה אתה עושה סיפור? אומר לך לא, למה? כי זה לא היה סתם, זה היה לא עניין של כסף, זה עניין של נשמות גדולות. ומסופר על אהוב ישראל מאפתא, לכן לא לחינם, 20 שנה יעקב אבינו מגדל כבשים, אז הצחוק זה לא, זה נשמות מיוחדות שנבחרו והיו תחת ידו, והוא תיקן אותה. הם היו תחת יד הסטרא אחא אצל לבן, והוא הוציא אותם לצד של הקדושה. ולכן, את הצון הוא לא היה מוכן להחזיר לו ולא נתן לו כלום. אלא, כסף, אומר נתן לו כסף, זה נתן לו. חוץ מזה לא עשה איתו כלום. מסופר על אהוב ישראל מאפתא, שהוא פעם אחת אמר בפורים, שהוא השיקור, שהוא זוכר את הגלגול הקודם שלו. אומר ובגלגול הקודם שלו, הוא היה כבש אצל משה רבנו. הוא אומר, הוא היה כבש, משה רבנו היה רועי צאן שלו, הוא היה כבש. ובגלגול השני הוא היה יוצא מצרים, והוא היה מיוצא מצרים. כן. ואז שאלו אותו בקורח ועדתו, איפה היית? הוא אומר, אני ישבתי בצד, לא ידעתי מה לומר. כן. אבל ככה, יש כמה צדיקים שידעו את הגלגולים הקודמים שלהם. אבל מעניין שאהוב ישראל מאפתא אמר על עצמו שהוא היה כבש אצל משה רבנו. כן. זה לא סתם סיפורים של צון וכבשים פה, אלא זה נשמות מיוחדות שנמצאים פה, כן? מה שאחר כך הוא נתן מתנות לעשיו בהמות, באמת אנחנו, יש לנו בעיה עם זה, וככה מובא בחסד לאברהם אזולאי, שהוא נתן 550 בהמות לסטרא אחרא, וכנגד זה צריך להיות לנו 550 קורבנות מוסף לתקן את זה. אנחנו כל שנה מקריבים 550 קורבנות מוסף, כולל שבתות, בשביל לתקן את 550 בהמות שנותנים לסטרא אחרא. זה היה כזה, איך אומרים? לא פשוט. כי יש פה בעיה. נראה, דבי לי נדר שבוע הבא את הפרטים בזה יותר. טוב? עכשיו, אליפז, יעקב אבינו יוצא ברכוש גדול, בא אליפז ורוצה להרוג אותו. מובא בספרים ככה. תוספות על התורה מביא את זה. עשיו,
התחתן עם, עם מחלת, וגם עם תמנע. תמנע הייתה הקלה שלו, נכון? מזה יצא, מתמנע יצא המלאק. אסף פחד מיעקב אבינו. הוא הבין שזה כוח עצום, כוח שבקדושה, השם איתו, הוא לא יצליח נגדו. ולכן הוא היה חכם. הוא לא רצה להתחיל עם יעקב, אלא הוא היה שלח את הנכד שלו, את אליפז. כן? אמר שהוא ילך לריב עם יעקב אבינו. ותמנע, האמא שלו, הזהירה את אליפז. אמרה לו, אל תלך, אתה לא תצליח, זה סתם. זה אסף מפחד, הוא שולח אותך. זה לא, שום דבר לא יצא לך מזה תועלת. אתה לא תצליח, יעקב אבינו, יש לו את הכוח הגדול. אמר לו אסף, למי? אסף אמר לאליפז, מה הטעם שלו? אמר לו ללכת אליו. אמר לו, הוא גנב לי את הבכורה, מחר לי איתי לו את הבכורה. ואז אני, אם אתה תהרוג אותו, אתה תירש את הבכורה, כי אני אהיה בחזרה הבכור, מי? אסף יהיה הבכור. ואז אליפז, ואז, כן, אליפז והמלאק, הם יהיו, הם יירשו את זה. ולכן אליפז הלך. אליפז ראה שהוא לא מצליח, שלח את המלאק. והמלאק הלך בכל מצב ובכל מחיר, ומתי הוא עשה את זה? בפרשת יתרו, חיכה שיקבלו לפני מתן תורה, שיצאו ממצרים, ואז הוא הלך לעשות את הפעולה הזאת. אפילו שהוא ידע שהוא לא יצליח, אבל הוא הלך מסר נפש, כמו שאומרים, בשביל זה. אבל, וזה אומר, ויבוא המלאק, אומר, מאיפה בא? אומר, מהשליחות הראשונה שלו, בהתחלה שלחו אותו להתחיל עם יעקב, לא הצליח שמה, מנסה עכשיו לקבל את זה פה. בעצם, כאן יש לנו, והסתום, איך הפסוק אומר בנביא, והסתום אסב את יעקב על הברכה. בגלל הברכה הוא שנה אותו, נכון? מה זה הברכה? אתה בעצמך מכרת את זה, וזלזלת בזה. מה אתה, את הבכורה? ואתה עשית את זה לעצמך, כמו שאומרים. אבל זהו, זה ככה זה עובד. אנשים מסבכים את עצמם ודופקים את עצמם, ואחר כך הוא כועס על השני. וזה כלל גדול, כן? וזה אומר פה, בעצם זה גם היה בפרשה הקודמת. יסב, יעקב אבינו אומר לאסב שהוא מוכר לו את הבכורה, הוא מסכן, אני אומר מסכן, כן? אסב בא מהשדה והוא עייף, חמש עבירות עבר, חזר הביתה, אחזו בולמוס, הלך למות. מידת הדין פגע בו, יעקב אבינו מבקש מיעקב אבינו, נוצא לאכול, נזיד אנשים. יעקב אבינו אומר, רבי יוסף בחור שור, ככה הוא אומר. אומר, יעקב אבינו מידתו הייתה מידת האמת. אנשים שיש להם מידת האמת זה קצת לא כל כך נעים להיות בחברתם. זאת אומרת, מידת האמת עד הסוף זה קצת דבר לא פשוט. יעקב אבינו אמר לאסף, תשמע דוגרי, אני אומר לך את האמת, אבל האמת למיתו, אני מעוניין שתמות. לא רוצה לחיות אותך. אין לי דין לחיות אותך, אין דין. אומר, רוצה שתמות. אומר, הולך למות. בולמוס, אומר, חיכיתי לזה. אומר לו, מה? מה עשיתי לך רע? מה אני יושב לך על הורידים שאתה כל כך, אני מפריע לך בכדור הארץ? אומר לו, אם אתה תמות, אני ארש את הבכורה. ואז אומר לו, דוגרי, אין מה לעשות. הוא מדבר יותר מדי דוגרי וזה בעיה קצת. הוא אומר לו את האמת, ככה בפרצוף. אמר לו, סבא, זה מה שאני מפריע לך, לא קורה כלום. קח את הבכורה, אני אמכור לך אותה, ואני לא אפריע לך, וזה אומר, אין בעיה. מכר לו את הבכורה, נתן לו לאכול ונהיו חברים, הכל בסדר. אחרי 60 שנה, פחות קצת, כן? בבכורה הם היו בני 13 או 15, אחר כך היו בגיל 63, בברכות. אחרי שמגלה אסף שבגלל הבכורה שהוא מכר, איבד את הברכות גם, כן? אמר אסף, עכשיו הפוך יהיה. אני אקרב מיתתו של אבא. כן? יקרבו ימי אבל אבי והרגע את אחי. אומר, כמו שהוא רצה לעשות לי, שאני אמות והוא ייקח לי את הבכורה, עכשיו אני אהרוג אותו, אני אהרוג אותו, ואני אירש אותו ויקח את הבכורה. זה היה התסריט. והוא לא הצליח לעשות, והוא לא הצליח לעשות את זה, והלך והביא את אליפז. לא הצליח עם אליפז, שלח את המלאק. בקיצור, זה ככה היה התסריט הזה, וכל זה כדי לרשת את הבכורה בחזרה, לנסות להחזיר את הכבוד האבוד, כמו שאומרים, כן? זה מה שהיה פה התסריט של הסיפור הזה. יעקב אבינו מסתכן פה בגדול, לקח על עצמו תיק כבד, כן? ששונאים אותו ומנסים להרוג אותו מכל מיני כיוונים, והוא מצליח להינצל מהסיפור.
הסתכל על קין והבל, הוא לא הצליח להינצל, כן? בסך הכל, שמרוויחים גם זה סיכונים להפסדים, זה לא ככה עובד, אבל כאן זה מה שהצליח יעקב לעשות והצליח בגדול, כן? מה זה? איך עשיו, הזכות של כיבוד הורים לא עמדה לו שיקבלת? מספיק מה שעמד לו, זכות של כיבוד הורים, מה שעמד לו, למה צריך שיקבל את הברכות? אומר לו, הברכות, הזוהר הקדוש אומר שכל הברכות זה היה משהו מיוחד, זה היה שפע רב בכל העולמות. אם עשית רכה הייתה מקבלת את זה, זה היה חורבן העולם. לא שייך, מה שמעת? אני שמעתי משהו, הרי בלוחות הברית, יש שמעת כבד, תביך אביתם לך. מול זה יש... לא תרצח, לא תחמוד. לא תחמוד. הרי הוא קיבל את האבא ואמא, אבל כתוב שרבקה אמרה לבנה, חמודות, בגדי חמודות, חמודות, מה זה חמודות? שהוא חמד את זה... מנמרוד, הוא עבר על לא תחמוד. עבר על לא תחמוד, אז פגע בכיבוד הורים. אז זוהר הקדוש בפרשת יתרו עושה את ההקבלה הזאת של החמש נגד החמש. אנוכי לא כנגד, יש מעלי, כן? מה יש שם? אנוכי מעל? אנוכי כנגד לא תרצח. אומר שמי שרוצח את השני ממעיט את הדמות. זה נשמה וזה נגד אנוכי השם אלוהיך. מה עוד אומר שם? לא יהיה לך אליהם אחרים מפניי? זה נגד? לא תינף. אז מה, למה? לא יהיה זה. אומר אדם שאישה שבוגדת, או אדם שזה, אחר כך הוא נשבע לשקר, והוא נשבע בשם השם לשקר. לא לך השם, לכן, זה אומר. כל מיני, הזוהר שם ממש עושה סיפור, כל דיברה ודיברה, נגד כל אחד ואחד. טוב? יעקב ועשיו זה יצר טוב ויצר רע. מספיק. כל אחד יש לו יצר טוב ויצר רע. הסמך מהם זה עשיו. כל אחד יש בו את החלק הזה, וזה כל רגע ורגע יש לנו את המלחמה תמידית. כן? צריך להיזהר לא ליפול במלחמה ולו לרגע אחד. כן. הוא לא, שאלה טובה, אז צריך לומר שאי אפשר לשנות בן אדם. יש כלל גדול בבריאה, בן אדם לא משתנים. הוא אדם מגושם, הוא אדם שהשפת דיבור שלו רחובית, הוא לא יכול פתאום לדבר בצורה עדינה וזה. הוא יכול ללבוש בגדים יפים לאבא שלו, והוא יכול לעשות הכל, אבל לשנות את הדיבור זה לא בא בחשבון. וזה אתה רואה גם אצל יעקב, שיעקב בא והתחפש לעשיו, אבל הוא לא בדיבר כמו הבדאי, והוא לא צריך לדבר בצורה לא נכונה. זה אי אפשר לשנות את זה, כמו שאומרים. כן? זה מעשה, תיקח אדם לא דתי, תלביש אותו חליפה וכובע בפורים. דוגמה, הוא יראה בחור ישיבה? הוא לא יראה בחור ישיבה. לא יעזור לך. כמה שתשים לו תחפוש את זה, זה לא זה. כן. כובע בן הלך לישון. והאבנים... התחילו מריבות זו עם זו. כאן גמרא בחולין דף צדיק א' עמוד ב'. כל אחד אומר את עליי יניח צדיק ראשו. באבן בית המקדש שם זה אבן השתייה שממנו הושתת העולם כולו. ובבית המקדש שם ברגע שיעקב אבינו שכב על האבנים, אפילו האבנים הדומם קיבלו חיות והתחילו לריב אחד עם השני. מדובר פה על דומם. מה? אבנים. אומר ברגע שצדיק הגיע למקום רומם את דרגת האבנים לדרגה גבוהה כזאת שאפילו קיבלו חיות עד כדי מריבות. עכשיו בבית המקדש היה חיבור מיוחד שהתחברו הדומם צומח חיים מדבר בבת אחת. ולכן הגמרא במסכת יומא דף כף א' אומרת ששלמה המלך עליו השלום נטע גפן של זהב בבית המקדש שהיה מוציא פירות, והכהנים היו מתפרנסים מזה. איך? מה? זהב זה דומם. איך אתה הופך את הדומם לצומח? הוא אומר, בבית המקדש המקום מתאחד. הדומם צומח, חיים מדבר, מתעלה לדרגה גבוהה. ככה אומר הרב הגדול השפת אמת פה בפרשה שלנו. כן?
וירוחם הקדוש כותב כאין זה בפרשת נשא. אומר, איך לוקחים את מי המרים אצל סוטה? איך זה קורה? אומר, על ידי קדושת השמות שנמחקים על המים, שזה מי הכיור שמעורב עם עפר של המקדש, המים מקבלים חיות והם נוקמים את הנקמה באישה הזאת הרעה שהיא גרמה לסלק את השכינה. כן? זאת אומרת, זה סוג חיבורים מסוימים. עכשיו, התחיל, כאן הכלי עקר אומר לנו, מה זה המריבות האלה עם האבנים? רמז! שבמקום של המקדש שיהיה מריבה בין השבטים. כל אחד ירצה שהשכינה תהיה בחלקו. ולכן דוד המלך התחכם שבנה, קנה את בית המקדש מארוונה היבוסי, קנה את זה בכסף של 12 השבטים. כל אחד שילם 50 כסף, שקל, וככה הוא קנה. למה? שלכולם יהיה חלק. לא כל אחד, כדי שלא יהיה מריבה בזה. בכל זאת, היה את החלק של יהודה ובנימין, מה שזכו, וחוץ מזה לא. כן? אומר... אומר רבנו בחיי בפרשת ראה על הפסוק, קים אל המקום אשר יבחר השם אלוהיכם מכל שבטיכם. התורה מסתירה את בית המקדש ולא אומרת את המקום באופן ברור, אומרת את זה בצורה נסתרת, כי אם אל המקום. מה זה אל המקום? כי אם בבית המקדש, דבר דוגרי, הרמוריה, תגיד איזה מילה, מה קרה? התורה מתייחסת לבית המקדש כי אם אל המקום, מקום נסתר. למה? אז חוץ מזה שזה רומז לעניין גבוה, אז אומר לי כאן רבנו בחיי, שבגלל שהשבטים היו מריבים, שכל אחד רוצה שבנחלתו יהיה המקדש, וכל אחד רוצה שבנחלתו תהיה הכהונה, לכן סתם הקדוש ברוך הוא את המקום ולא פירש. כן? אחד הטעמים. אומר, היה מריבות על זה? לא מדברים על זה. יש עוד פירושים, הוא מביא שם עוד פירושים, ויש ספר החיים לרבי חיים, אחיו של המהר"ל מפראג. אומר זה לרמוז שיש קדושת חוץ לארץ בארץ ישראל בחוץ לארץ. שהיהודי בחוץ לארץ עובד את השם ויש צדיק בחוץ לארץ, זה קדושת ארץ ישראל שמגיעה לשם. וזה בזכות יעקב אבינו, כן? זה פעם אחרת נראה. טוב, אז... המלאכים היו עולים ויורדים בו. ראו המלאכים, כמו שהגמרא אומרת במסכת חולין, שהדמות של יעקב אבינו למטה זה כמו הדמות של בכיסא הכבוד, רצו לסכן אותו, עשו עליו עין הרע, מה אכפת לכם? זה הדמות שלו, אותו דבר, נחמד, צדיק. אומר לא, אצל המלאכים זה בעיה. מה הבעיה שלהם שיש פה בן אדם צדיק, שהדמות שלו כמו בכיסא הכבוד? מה נחמד מאוד, מה יש? אומר בספר דברות שלמה, מה הטעם שרצו לסכן אותו? אפשר לומר, שראו המלאכים גודל מעלתו של יעקב אבינו, כן? והיכולת בידו להיות בגוף בשר ואדם פה בכדור הארץ, ומצד שני הפרצוף שלו והדמות שלו, האיכונים שלו, חקוקה בכיסא הכבוד, חשבו שאם הנשמה שלו תהיה בלי גוף, המעלה שלו תהיה יותר גדולה. אז רצו לגרום לו עלייה. אמרו, בוא, תהרוג אותו. ונגרום לו עלייה יותר גדולה, תראה קל וחומר. אם הוא בתוך גוף תרך מעלתו, אם הוא לא יהיה בגוף, איזה עלייה גדולה יהיה בכל העולמות. לכן רצו להפריד לו את הנשמה מהגוף, ומיד, והנה השם ניצב עליו. אומר, כל מה שהשם, כל מה שהשכינה מושלמת, זה בזכות פה, שאנחנו פה בעולם הזה עובדים את השם. העולמות הרוחניים מקבלים חיות רק מהגשמיות. מורה וזור הקדוש, שאפילו הצדיקים הכי גדולים, העלייה שלהם והחיות שלהם היום בעולמות העליונים רק על ידי התלמידים שלהם. אין אפשרות למעלה לקבל חיות רוחני רק מכוח העולם הזה השפל. העולם הזה השפל מעלתו כל כך גדולה ומתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. עוד פירוש יש בזה בערבי נחל, אומר תפילות אבות תקנו, נכון? לפני האבות שתקנו תפילות, מי היה עושה נחת רוח לבורא עולם 2000 שנה? המלאכים היו אומרים שירה לקדוש ברוך הוא, וככה היו גורמים לו נחת. בא אברהם אבינו ותיקן תפילה, ואז המלאכים כביכול, עד המצב שירדו בדרגה שלהם, הם עכשיו הם לא בקטע. אז נתנו להם הסבה מקצועית, סדרו אותם בעבודה אחרת. אומר, מה עכשיו? אומר, אתם צריכים לקשט את התפילות, לקחת את התפילות, לעלות אותם, לעשות אותם כתר לבורא עולם.
זה מה שמלאכים עושים. לוקחים את התפילות שלנו ומעלים את זה למעלה. אם הם ראויים ואם הם היו בכוונה כמו שצריך. כאשר בא אברהם אבינו ותיקן תפילת שחרית, אז זה ככה התחיל. עכשיו, כמה שתפילת השחר עד חצות, יכלו לומר שירה אחרי חצות. אחר כך בא אברהם ואחר כך בא יעקב, תקע אותם לגמרי. כל היום, בוקר, צהריים וערב, אין להם עם מי לדבר. לכן הם קינאו ממנו וזה לא יכלו לסבול את זה. לכן כשהוא בא פה יעקב, להר המוריה, ויעקב רצה לתקן תפילת ערבית, הם רצו של זה לא יקרה. לכן באו לסקוני, אמרו זהו, מה גם את זה ייקח לנו? בסדר? זה אומר מיד, והנה השם ניצב עליו. מה זה והנה השם ניצב עליו? הוא אומר, ברגע שהאדם מייחדת בתפילתו עם קונו כראוי, לא צריך עזרת המלאכים. מתי האדם צריך את המלאכים? כשהוא לא מתפלל כראוי. אבל אם הוא מתפלל מכל הלב, כמו כתוב שערי דמעה לא ננעלו, או מתפלל במניין, וקובע מקום לתפילתו, קדוש ברוך הוא ישירות מקבל את התפילה, לא צריך את המלאכים, כן? טוב, עכשיו כאן ארץ ישראל, ברגע שישן יעקב אבינו, הקדוש ברוך הוא קיפל את כל ארץ ישראל, זה גמרא בחולין שמה, קיפל את כל ארץ ישראל והניח אותה תחת יעקב אבינו, כן? למה עשה את הדבר הזה? הרבי מלובביץ' אמר פעם, אני חושב בתפשין ממזיין, שיעקב אבינו, הקדוש ברוך הוא עשה את זה בכוונה. כי יבואו ימים שעם ישראל יקבלו את ארץ ישראל ולא ירצו לקחת אותה. לא ירצו את ארץ ישראל. והקדוש ברוך הוא בכוח יכניס להם את ארץ ישראל תחת הידיים. כמו שזה קרה בששת הימים. כן? זה היה אחד מפעילי הבריאה שהייתה ממשלת שמאל, שהייתה נגד כל העניין של יהודה ושומרון מאז ומתמיד, והם הם שכבשו. זה היה הפוך על הפוך, זה לא יאומן. הם שכבשו והם שעשו. זה היה אחד מפעילי הבריאה. יותר מכל הניצחון זה היה הפלא הגדול. עד כדי כך שאשתו של... מי זה היה? רבי אשכול, היא נפטרה לא מזמן. היא אמרה שבעלה נפטר 3 שנים אחרי הכיבוש, מששת הימים, מרוב צער על הכיבוש. הוא מת מתקף לב. הוא כל כך הצטער על הכיבוש, איך קרה דבר כזה בתחת ידו, עד שמת מתקף לב. אתה מבין איך זה עובד? כאילו הפוך על הפוך. הם יעשו את הכיבוש, איך יכול להיות? אומר זה רמז הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אתה תישן בלילה ואני אכניס לך את ארץ ישראל מתחתך, קיפל לו את ארץ ישראל מתחת הפלט לעוד זה. ראינו, כן, תרצה או לא תרצה, זה ככה עיקרה. כן, חז"ל דוג, כן, אומר רבי יוסף חיים זוננפלד בספר שלושות צלמת יוסף, הגמרא בסנהדרין ק"ז קורא לארץ ישראל ארץ הצבי, שהיא מתפשטת ו... וגמדה ומתכווצת, כמו עור צבי, שהוא פושטים אותו הוא מתכווץ, כן? אבל כשהוא על הצבי הוא מתמתח והוא גדול, נכון? אומר ככה גם ארץ ישראל, כל הגודל של ארץ ישראל זה כמה יהודים גרים בה, ככה היא מתרחבת. כמה שיותר יהודים יש, ברגע שהיא לא נמצאת, יהודים לא נמצאים, זה מתכווץ. לכן, כדי ליצור את הסגולה הנפלאה הזאת, הקדוש ברוך הוא כאן קיבץ את הקדוש ברוך הוא את ארץ ישראל תחת יעקב אבינו, לרמוז שכשיעקב אבינו נמצא בארץ ישראל, יהודי יחיד בארץ ישראל, כל ארץ ישראל מתכווצת תחתיו. יבואו עוד יהודים, היא תתרחב כפי הצורך. כן. כן. עוד אומר, החידושה היא מקשה כאן קושייה גדולה. הגמרא במסכת קידושין ס"ז עמוד ב' אומרת, מכר לו 10 שדות ב10 מדינות, כיוון שהחזיק באחד מהם, קנה את כולם, סדנה דערה אחד הוא. כן? הוא קנה כמה מקרקעות, אחד בסעודיה, אחד באמריקה, ואחד פה, ואחד שם, כן? אומר לך, החזקת באחד, החזקת בכולם. זה הפירוש המילים, סדנה דערה אחד הוא. כל הארץ זה חתיכה אחת. אז למה צריך הקדוש ברוך הוא לקפל את כל ארץ ישראל תחתיו? מספיק שהוא מחזיק בקצת, קנה את כולם, שמה הקדוש ברוך הוא היה צריך לעשות את זה? מובן השאלה? מתרץ, אומר, ראינו במשנה בכלים שקוראים את זה בשבת, 10 קדושות, הגבוה מכולם, קודש הקודשים. רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה קדושת קודש הקודשים בכל ארץ ישראל. לכן קיפל את הכל, שיהיה הכל תחת קודש הקודשים. אומר,
עוד יש, אומר, שהאמרי אמת אומר, תירוץ יפה, אומר, ארץ ישראל מתפשטת וגם דווה פשטה, כמו צבי שאמרנו. ממילא, לא שייך בזה סדנה דער אחד הוא. שיש קרקע שלא היה בזמן יעקב אבינו, לכך הוא צריך לקפל את הארץ תחתיו. כן. אומר עוד, על אפסימך מגור, כמו שהאבנים רבו עלי הניח צדיק ראשו, גם האדמות רבו עלי הניח צדיק ראשו. לכן הקדוש ברוך הוא קיפל את כל האדמות מתחתיו, פשוט ביותר. כן? רבי עקיבא איגר בדרוש וחידוש גם עומד על השאלה הזאת. אומר, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה. כל מה שאמרו שאם החזיק במקום אחד קנה את כל הקרקעות, זה באופן רגיל, חזקה. אבל כאן שכתוב מפורש שוכב עליה, זה להפוק ממקום שאתה לא שוכב. כאן לא שייך להגיד את ההלכה הזאת. לכן היה צריך לקפל את כל הארצות מתחתיו. טוב, יעקב אבינו מבקש לחם לאכול ובגד ללבוש, כן? אני שמעתי מרבי אלעזר אבו חציר, הייתי אצלו פעם אחת, עליו השלום. הייתי לפני השידוך, והלכתי יחד עם אבא שלי לשאול על השידוך. זה גם סיפור מעניין, חלמתי בלילה, אני לא יודעת איך הוא נראה, פעם לא היה תמונות שלו. חלמתי אותו בלילה שהוא אומר שאני אבוא אליו. כן? היה לי ספק גדול, לסגור שידור, לא לסגור שידור, לא ידעתי מה לעשות. וחלמתי אותו בלילה, ואז אמרתי לאבא שלי, אבא שלי אמר, אני מוכן, אני נוסע איתך. בשביל אבא שלי זה היה דבר גדול. לא היה לו זמן מיותר. אז נסענו, ואז הוא נכנסנו, ואז הוא אמר פירוש יפה בפסוק הזה. אומר, יעקב אבינו כאן נוסע להביא שידוך, בשמו הוא נוסע, להביא כסף? לא, פרנסה? לא. ומה הוא מתפלל? לחם לאכול, בגד ללבוש. הוא לא יודע להתפלל על השידוך. שידוך, זה תפילה הכי גדולה. מובא שאדם צריך להתפלל על השידוך שלו כבר שהוא ילד קטן. זה לא אותו דבר, עסקת חיים הכי גדולה זה השידוך שלך. זה הכל תמון בזה. אז איפה תפילה על השידוך אומר? אומר הפירוש הוא ככה. הגמרא חז"ל אומרים לנו, טפח באישה ערווה. מה הפירוש? סימן העיני בשולחן ערוך. שאדם אסור לו לברך ולהתפלל לפני טפח באישה. עם הכיסוי ראש לו כמו שצריך, או השרבולים, כל האיברים המכוסים. זה. ואומר, ברגע אם אדם יש לו אישה שהיא לא צנועה, אז הוא לא יכול לאכול, הוא תקוע. הוא רוצה לברך שהכל על המים, הוא רוצה לברך על המוציא, על הלחם. הוא אומר, אתה לא יכול. תחכה שהיא תלך אחר כך. כן? הוא אומר, נתן לי לחם לאכול. איך? על ידי בגד ללבוש. הוא אומר, אני מתפלל שיהיה לי אישה צנועה, שיהיה לה בגד ללבוש. ואז אני אוכל לאכול מתי שאני רוצה, ואז אני אוכל לברך מתי שאני רוצה. הוא התפלל על השידוך פה. ככה פירש פירוש יפה. כן? שמעתם ממנו? רבי אלעזר אבו חצירא פירש את הפירוש הזה. עליו השלום, כן. וזה אומר, ושבתי בשלום את בית אבי. כן. ואם יהיה אלוהים מדי, שמרני בדרך הזה, ושב שלום. טוב, לא, אנחנו לא מספיקים פה הרבה. מה אנחנו פה מסכמים? שבעניין הזה של דינה. טוב, דינה היא כאן מתפללת עליה לאה שתיהפך להיות נקבה. זה כאן מבחינת האריזה, יש פה טעות רצינית. היא לא הייתה בכלל, לא היה צריך את התפילה הזאת, והיה צריך להיות שבטיה עדות לישראל. היינו צריכים להיות 15 שבטים. ודינה, זה לא מעניין את אף אחד שתהיה הבת של רחל, יהיה לה עוד בת, לא קרה כלום. היא לא קשורה לעסק. והיה צריך להיות כאן בין שביעי לאה. והיה צריך להיות עוד שתי בנים, כן? בין שביעי ללאה זה נהיה 13, ועוד שתי בנים, מנשה ואפרים, שראובן הפריע לאבא שלו באותו לילה, היה צריך להיוולד מנשה ואפרים. ובגלל זה הוא שלח אותם ליוסף לחוץ לארץ, כי יוסף איבד את כל הילדים שלו, כמו שהגמרא בסוטה אומרת, ואפוזו זה רואה ידיו. 10 ילדים היה צריך להיות לו ליוסף, שכולם הלכו לאיבוד עם הסיפור של אשת פוטיפר, ואז שלח לו יעקב אבינו את מנשה ואפרים. ולכן אמר, מנשה ואפרים כי ראובן ושמעון יהיו לי. הם היו צריכים להיות מהשבטים. ולכן ראובן לא חטא. למרות שהוא גרם שלא יוולדו מנשה ואפרים. אבל הם תיקון. על ידי שזה נשלח ליוסף. ויוסף הביא אותם. זה כאילו כי ראובן ושמעון יהיו לי. אז זה אומר שבטי עדות לישראל. היינו צריכים להיות 15 שבטים. למעשה אנחנו 12 בגלל הסיפור הזה. זאת אומרת ככה.
שיפמים אדם רואה מקבל רוח הקודש וזה ראייה חלקית ולא אמיתית וזה מסבך את העסק. לפעמים רוח הקודש עושה צרות, בגלל שלאר עלתה שיהיו 12 שבטים ברוח הקודש, אז היא התפללה ואמרה, לא תהיה אחותי יותר גרוע. אומר, את רואה מה שקרה באמת, נכון, היא ראתה דברים נכונים, אבל זה לא מה שאת צריך להיות. זאת אומרת, גם כשאתה רואה, זה ראייה חלקית. זה לא ראייה שורשית יותר. היא ראתה מה קרה בפועל, נכון? כולם יודעים 12 שבטים, היא ראתה נכון, אבל היא גם ראתה לא נכון, היה צריך להיות 15, וזה תקע אותנו. לפעמים כשאדם רואה רוח הקודש, זה גרוע מאוד. לפעמים זה רק עושה צרות. ראינו את זה אחיתופל. למה אחיתופל יצא ומרד בדוד המלך? מה יש לך נגד דוד המלך? אומרים חזל ראה אש יוצא מהמטו, סימן למלוכה. הוא לא הבין שזה הבת שלו, נכדה שלו, בת שבע. כשהיא תוליד את שלמה. הוא חשב שהוא צריך להיות מלך. אין לו סימן גדול מזה. בגלל שהוא ראה דברים יותר מדי, קורח. כן, ראה, עתיד לצאת ממנו שמואל הרמתי. כזה צדיק יצא ממני, אני המנהיג פה. כאילו, לפעמים, ראש קטן, לא לדעת כלום, יותר טוב. כשאתה לפעמים ברוח הקודש רואה דברים, זה רק מסבך אותך, וזה ראייה חלקית ולא ראייה מושלמת. זה, אין זמן להאריך. אפילו רשב"י בזוהר הקדוש, הוא מגיע להשגות בשלבים. יש בזוהר חדש פרשת כי תבוא. למה לא נאמר פסוקי נחמה בצח כללות? אריכות גדולה השמה. בהתחלה רשב"י משיג השגה מאליהו הנביא. הוא מקבל השגה שלילית שזה חסרון גדול ואין פה תקנה וזה ממש לא בסדר הצח כללות. ואז רשב"י בוכה ונרדם ואז הקדוש ברוך הוא קורא לאליהו הנביא ומביא לו השגה חדשה הפוכה בדיוק. והרבה יותר טובה והסבר אחר. אתה רואה שאפילו אליהו הנביא ואפילו בא ואומר לרשב"י הסבר, הוא אומר לך לא זה הסבר מסוים. ההסבר היותר פנימי זה ההסבר אחר, ואחרת לגמרי. אתה אפילו בהשגות, אתה רואה שיש רמה בהשגות, זה לא שקר חס ושלום, אבל זה רמה מעל רמה. וזה רואים את זה בחוש, בהבדל הגדול בין המגיד משרים לבין האריזה. הם היו באותו דור, ושתיהם מקבלים השגות. המגיד משרים מקבל השגות, והאריזה מקבל השגות, שהן סותרות אחד לשני, ממש. וההשגה של הארי הרבה יותר גדולה מאשר ההשגה של המגיד משרים. המגיד משרים מדבר בקבלה, הסברים. הארי זה יוצא נגדו, זה לא נכון. זה לא ההסבר, הוא מגיע להשגה יותר עמוקה ויותר רז. אז אתה רואה את זה אפילו ברשב"י עצמו, זאת אומרת שיש השגה מעל השגה וגבוה מעל גבוה. השם יזכה אותנו. הכי טוב להגיד, אני לא מקובל, כל טוב. והנניה הקשה אומר. קדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. תוכל בלהם תורמצות שנאמר אדם חפץ אמן צדקו יגדיל תורה וידיר. רגע, רגע, שכחתי, עכשיו זה השעה התשיעית. נכון, שעה תשיעית, יודע, זה עניין גדול עכשיו, יתפעל מנחה. מידת חותמו של הקדוש ברוך הוא, בית ברית מלוכה, זה ספר שהאריזה שמח ידו עליו, אומר ששעה התשיעית וחותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת, חודש התשיעית זה כסלב, שעה התשיעית ויום התשיעית, זה היום הזה, זה עת רצון גדול. שמזכה אותנו, אז עניין פל מנחה עכשיו טוב, בכוונה גדולה, שמגאל אותנו ויביא לנו את משיח צדקנו. אמן אמן הקשה אומר. שבחו לזכות. אמן.